תראו, יש פיתוי מאוד חזק למצוא גורמים שיש להם ביטוח ונסות להטיל עליהם אחריות, כי אז ההנחה היא שנוכל לקבל פיצוי. עכשיו פה יש מצב של זוג שהוא תם לב ועושה עסקה, את העסקה החשובה ביותר בחייו של אדם, ומסתבר שהוא שם את כספו על קרן הצבי, כלומר שהכספים שלו יהיה מאוד קשה לקבל אותם, כי מי שמכר לו אותם לא יוכל לשלם לו אותם, להחזיר אותם, ואז יש את הצורך הזה למצוא לו תשובה, למצוא לו איזשהו מענה שיביא להשבת הכספים באיזושהי צורה, ואחת הדרכים הנוחות לעשות את זה זה למצוא גורם מבוטח ולהטיל עליו אחריות. אבל אני חושב שכשעושים את זה, ואני לא חושב שבית המשפט העליון עשה את זה, בגלל זה קל יחסית להגיד, אני חושב שבית המשפט העליון השאיר את זה פתוח יחסית, כשעושים את זה צריך לשאול את עצמנו את השאלה, מה אנחנו מצפים מהגורם הזה שעליו אנחנו מטילים אחריות שהוא יעשה. בחלק מהמקרים התשובה האמיתית היא, אנחנו לא מצפים לנו כלום, אנחנו סתם רוצים שהוא זה שיישא באחריות כדי שיהיה גורם מבטח. אבל אז ההצעה שהשופט מלצר זורק בסוף פסק הדין היא הצעה נכונה. אז בואו, תעודדו, תיצרו, תארגנו סוג של ביטוח טייטל, זאת אומרת, תעשו ביטוח כנגד הסיכונים האלה, שיוכל רוכש דירה לקנות, ולא יהיה צורך לעבור את המסלול הזה שאומר, בואו נמצא עורך דין נשם ברשלנות, נטיל עליו את האחריות, ואז יהיה לנו מבטח שישלם. כלומר, הפתרון הטוב, אם כל מה שאנחנו באמת רוצים זה להבטיח פיצוי, זה למצוא מנגנון של ביטוח על הסיכון שבו מדובר, הסיכון הזה של קניית נכס לא מאדם הנכון. לא צריך למצוא את עורך הדין השם, אלא צריך פשוט לאפשר את הביטוח. אם אנחנו מטילים אחריות על עורכי דין, אז אנחנו צריכים גם לצפות מהם שהם יעשו משהו מועיל כדי להפחית את הסיכון. אנחנו מטילים עליהם אחריות כי הם לא הקטינו את הסיכון כמו שהם אמורים היו להקטין את הסיכון. אני פה אעשה איזו סטייה להערת אגב, שהיא רק לצורכי מחשבה. תחשבו על רופאים. אני לא יודע לכמה מכם יוצא לדבר עם רופאים. לי יוצא מפעם לפעם לדבר עם רופאים. רופאים מאוד כועסים עלינו, מאוד כועסים על שופטים. תראו, מה קרה במציאות של הרשלנות הרפואית? מה שקרה זה שבגלל הפסיקה, אתם מוצאים אותנו רשלנים, אתם כל הזמן קובעים שאנחנו לא היינו בסדר, אבל אתם קובעים את זה גם במקרים שבהם לא היינו רשלנים, גם במקרים שהיינו בסדר. אני במקרה הזה מנסה להסביר להם, כי אנחנו מוצאים אתכם רשלנים, קל לי להסביר גם כי אני לא עוסק ברשלנות מקצועית, אז אני יכול לתת את ההסבר הזה. אני אומר, אנחנו מוצאים אתכם אשמים, כי זאת הדרך שלנו לדאוג לכך שאנשים שהם מסכנים ושאולי רצוי שיהיה להם יותר כסף ושיהיו להם יותר משאבים יקבלו פיצוי, והדרך המשפטית לעשות את זה זה למצוא אתכם רשלנים. אבל כמובן שזאת תשובה לא טובה. זאת אומרת, אם אנחנו באמת רוצים להטיל אחריות על רופאים, זה צריך להיות בגלל משהו שהרופאים האלה עשו, בגלל הרצון שלנו לעודד אותם לפעול בצורה כזאת או אחרת. אז אני חוזר, סוגר את הערת השוליים וחוזר לנושא של עורכי דין. שאלה היא מה אנחנו מצפים מעורכי דין שיעשו, מה עורכי דין יכולים, כיצד עורכי דין יכולים לפעול כדי להקטין את הסיכון. והאמת היא, בהקשרים שבהם אנחנו עוסקים לא הרבה, כי הבעיה הבסיסית, הנזק נגרם במקרה הזה בגלל התחזות. האם עורכי דין יכולים למנוע התחזויות? אני לא יודע, אני חושב שהכלים שלהם הם לא כלים מאוד מאוד טובים למנוע התחזויות. במקרה הזה עורך דין ראשון שהיה מעורב ביקש תעודת זהות, אז הביאו לו תעודת זהות. הוא אמר, תעודת זהות בלויה, אז הלכו והוציאו תעודת זהות מזויפת, לא בלויה. הוא לא יכל כמובן לאתר את זה. והתוצאה היא שהוא אישר את העסקה. אני לא בטוח שהוא היה רשלן כשהוא אישר את העסקה. כלומר, דווקא הסוג הזה של הסיכונים, אני מסופק מאוד אם נצליח למנוע אותו בדרכים האלה. תחשבו על המקרה הזה, מה היה קורה אם עורך הדין לא היה מדבר עם עורך הדין האחר, שזה משהו שהוא יודע לעשות, אלא מנסה למצוא את המוכר הראשוני, ומן הסתם היה מגיע לאותו רמאי שהתחזה ויצר את כל הסיפור, ואני לא בטוח שהוא היה מפחית את הסיכון. אז המסר, התפיסה שלי אומרת, אם אנחנו רוצים להטיל אחריות על עורכי דין, צריך לחשוב מה אנחנו באמת רוצים שעורכי הדין יעשו. אם אנחנו רוצים למצוא פה מקור תקציבי כדי שיפצה אנשים שנפלו קורבן לאיזושהי תרמית, אז אולי כדאי ליצור מנגנון ביטוחי אחר.